הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום עמודים 3א-3ב. אנחנו נמצאים באות רש למד, בו אנחנו צריכים להמשיך עוד בית מינים של ערב רב. מי הם הערב רב האלו? אלו בחינות בנפש האדם היהודי שבאות כנגד הקדושה. והאדם צריך לפעול כנגד הכוחות הללו בהתנגדות, שההתנגדות הזאת מפעימה או מפעמת את הכוחות של הקדושה שבתוכו. שכאשר הוא מתנגד לכוחות הללו, אז הכוח שהוא צריך להפעיל כנגד הכוחות הללו מחזקות לצד הקדושה שבו. לכן צריכים לראות אותם כנקודות שמאמנות את האדם, אם הוא פועל כלפיהם בצורה נכונה ולא מקבל אותם. אבל אם הוא מקבל אותם אליו והוא סופג אותם לתוכו, אז הן מגדילות את הכוח השלילי שבתוכו ולא את כוח החיוב של הקדושה. לכן בא הזוהר הקדוש ומספר לנו את 5 הבחינות הללו. סיפר לנו בשיעור הקודם על 3 בחינות שהם המלאכים, נפילים וגיבורים. כאשר המלאכים זה כתר דקליפה, שהם בעלי השלטון, רוצים את השלטון בכוח גדול כדי שהכל יהיה בשליטתם, ואת זה הם עושים ברודנות גדולה, וזה מתוך שהם לא מחשבים שום דבר סביבם אלא רק את עצמם. וכל השאר הם כמו פרטים שכפופים לכלל שהם בחינת הכלל. והרודנות הגדולה הזאת היא משימה אותם כנגד ישראל באופן החזק ביותר, וכיוון שמצד האמת ישראל הם הכלל, וישראל הם הכלל של כל האנושות וכל אומות העולם, הם פרטים שבאים כנגד הכלל הזה. לכן המלאכים שהם הכתר דקליפות, הם באים בבחינת הכלל ורוצים להיות הכלל אבל מצד השלילה, ובאמת הם לא כלל, הם לא יכולים להתקיים לולא ישראל. ולכן אנחנו צריכים להתנגד בטבענו לכלל שהוא לא אמיתי. וכל פעם כשאנחנו פוגשים כלל שהוא לא אמיתי, כמו חבר מרעים, אנחנו צריכים להתנגד לכלל כזה, ולא לשבת בתוך מסגרת של כלל כזה, ולא להיות נחמדים ומנומסים, ולהיות בתוך כלל שהוא לא ראוי. ולכן כאשר אדם נפגש במקום כזה של כלל לא ראוי, צריך להיות לו איזושהי עמדה של גאווה בדרך השם, ודווקא הגאווה בדרך השם משימה אותו במקום של התנגדות לבחינת המלאק. ולא צריך לפחות את המלאק, מהמלאק צריך לזכור ולא לשכוח שהוא מבקש להחליף את הכלל של ישראל, עד כדי שהוא רוצה למחות את הכלל של ישראל, והוא לא רוצה אפילו לעשות אותו פרט בתוכו, אלא הוא רוצה למחות אותו. למה? כי הוא האיום הגדול ביותר על בחינת המלאק. ולכן כל מי שרוצה להיות הכלל בעולם כנגד ישראל, כמו כלל של אנשים שרוצים דברים חילוניים, שרוצים ללכת נגד הקדושה, הם הולכים נגד ישראל ורוצים למחות את ישראל. ולכן המלאק הזה זה הבחינה הראשונה, שאם לא נמחה אותה לא נגיע לקיום האמיתי של עם ישראל. הבחינה השנייה הם הנפילים. הנפילים זה כבר אחד מהפרטים שכנגד הקדושה, שמבקשים עוצמה. בדרך כלל העוצמה שהם רוצים היא באה להחליף את האמת. הם חושבים שהעוצמה תיתן להם הכל. איך הם אומרים? כסף יענה את הכל, ואפילו מסתמכים על התורה בשביל זה. אין להם בעיה למחות הכל, העיקר שיתנו להם עוצמה. כאשר האדם עומד בפני הדילמה או הקונפליקט הפנימי, האם אני רוצה עוצמה או אמת, הוא חייב לוותר על העוצמה כנגד האמת. העוצמה הזאת של הערב רב היא בדרך כלל עוצמה חיצונית ולא פנימית. העוצמה הפנימית היא הדבר הגדול ביותר שיש לאדם, ומשום מה האדם רדוף אחרי עוצמה חיצונית ושוכח שהעוצמה הפנימית היא יותר גדולה. מדוע? כי העוצמה החיצונית פועלת באופן יותר מיידי אבל שקרי. כשיש לבן אדם הרבה כסף למשל או הרבה כוח בגוף, הוא מרגיש שאני יכול להרביץ לחברי, או יכול אחד ושלום לחברי, יכול להרביץ לאדם השני, אם יהיה לי הרבה טנקים אני נוצר במלחמה, אבל זה דבר לא אמיתי. הכוח האמיתי של האדם הוא כוח פנימי. דווקא היכולת להתחבר, היכולת לאהוב, היא כוח הרבה יותר גדול מכוח השלילה. כי החיוב בא מצד הבורא, השלילה באה מצד הנברא, מצד הגוף. לגוף אין יותר כוח מהנשמה. אבל היות אנחנו לא תופסים את הרעיון הזה כי הוא לא מוחצן, כי התפיסה שלנו מהחוץ לפנים צריכים להאמין בו. כאשר בא בחינת עוצמה גדולה מאוד להינתן לי, או שאני צריך להשקיע את זמני בלמצוא עוצמה או למצוא אמת, אני צריך לוותר על העוצמה ולרצות אמת.
ולכן הרדיפה אחרי האמת, אחרי מידת ההשפעה, אחרי מידת הטובות, אחרי אותה עוצמה פנימית, היא באה כנגד מה שמבקשים את העוצמה החיצונית, שמתבטאת הרבה פעמים בכוחות חוץ, שבני אנוש היו רדופים אחריה, כמו אסטרולוגיה, וכוחות של מחשבה, וכוחות של קריאת כף יד, וכל מיני כוחות של מודעות, של שליטה עצמית וכדומה, שזה מחפשים בזה עוצמה. יש הרבה אנשים שרוצים את העוצמה הזאת, ורדופים אחריה צריך להיזהר מזה מאוד, זו הקליפה השנייה, ערב רב מן השני, שכנגדה צריכים אליה צריכים להתנגד. מה צד הקדושה שבה? כוח ההתבטלות המושלם כלפי הבורא יתברך, שזה העוצמה הגדולה ביותר של האדם, דווקא ויתור הרצון שלו. הוויתור על הרצון, כשאני יכול לא לרצות כלום, שום דבר לא יכול להשתלט עליי. כשאני רוצה מאוד חזק, כשאני חושב שבשליטה, אם יהיה לי כוח, אני אקח את הדבר אליי, אני טועה. הכוח הגדול שלי שאני יכול לוותר על הרצון שלי לגמרי. אפילו מוכן למסור את עצמי על קידוש השם, כי אני מוכן לוותר על הרצון שלי. מי שלא יכול לוותר על הרצון שלו, נקלע למצבים מאוד מביכים. לפעמים אפילו על הכיסא שלו שיהיה עוד 2 סנטימטר ימין או 2 סנטימטר שמאלה, על זה הוא עושה מלחמות גדולות. והרבה מלחמות בעולם באות על העוצמה המזויפת הזאת. כי מה זה משנה מלי? עוד שטח אדמה קטן ופחות שטח אדמה קטן. יכולים להוציא עם שלם למלחמה בגלל שטח אדמה, זה לא טיפשי. זה הנפילים, הגיבורים, אנשי הכבוד, מדרגת הבינה, בעלי שם. מזעזע מה שאומר לנו הזוהר, כותב את זה בעוד מקומות. שהבעלי שם הללו בונים בתי כנסיות, שמים ספר תורה, וכל זה עושים כדי לקנות להם שם. כאשר הם רדופים אחרי הכבוד, אומר בעל הסולם, זו האבן השואבת, מצד המודעות, זו האבן השואבת החזקה ביותר שיש בעולם, ששואבת את האדם, והוא לא חי את חייו האמיתיים. הוא לא יכול להיות גם קשוב למה באמת נפשו מבקשת. להיות והוא כל הזמן במחשבה מה חושבים עליי, מה אחרים חושבים שאני צריך להתנהג, ואפילו אם ברור לו שהאחרים לא מעניין אותם איך הוא יתנהג, אלא רק הם אומרים שככה מעניין אותם, גם זה מעניין אותם. לא אכפת לו שימחו לו כפיים, אפילו בזיוף, העיקר שימחו לו כפיים. זה משהו שנהיה מעוות, עיוות על עיוות. והרצון לכבוד הזה הוא דבר מעוות. אדם צריך להיות הרבה יותר פשוט, הרבה יותר נינוח, שיכול לפעול את העני האמיתי שלו, בלי לרצות תשועות חן חן מהעולם סביבו. ואם לא יגיע לזה, לא יוכל לפעול את העני האמיתי שלו. לכן צריך להיות באיזשהו שקט בתוכו, זה לא כל כך נורא מה יחשבו עליי. לא כל כך נורא. במיוחד, במיוחד, אנשים שאני אפילו לא אראה אותם עוד פעם, שהדעה שלהם לא חשובה בעיניי. אנשים בעלי כבוד, אכפת להם אפילו שהחתול, הכלב, כשהם נכנסים הביתה, יקשקש בזנבו. כי אם הוא קשקש בזנבו למישהו אחר, זה אוי ואבוי. זה פחד, פחדים, הרצון לכבוד הזה. אנשים משקרים, מתרצים, מתחפשים, בכל מיני תחפשות מוזרות, העיקר לזכות בכבוד. ובזה צריך להיזהר מאוד. אלה היו ג' הבחינות, המלאכים, נפילים, גיבורים, בעלי שלטון, בעלי רצון לעוצמה ובעלי כבוד. אלה הבחינות שלמדנו עד כה. עתה אנחנו רוצים ללמוד את הרפאים והענקים. ופה אנחנו מצויים בעוד ריש למד. רפאים. רפאים הם המין הרביעי של הערב רב, שנתערב בישראל. אם יראו שעת צרה לישראל, מניחים אותם ומתפרשים מהם. לכאורה כשאתה נמצא עם האנשים הללו, הם באחדות איתך. ופתאום, ברגעים הכי קשים שלך, פתאום אתה רואה שהם לא שם. חוסר נאמנות מאוד מאוד גדול של בני אדם הללו. למה? כי הם נרפים. מה זה הנרפות הזאת? היא נובעת מהעצלות. אבל היא הרבה יותר קשה לתיקון. כי לכאורה יש להם תירוץ, אני כן עושה. זה לא שאני לא עושה כלום. אז הצל לגמרי, אתה לא יכול להגיד עליי. אבל זה נובע מהעצלות. אומר רב קלונימוס, זה צוקל, שיותר קשה לתקן את המידה הזאת, מאשר לתקן את העצלות. כי העצלות ברור שאתה עצלן צריך לתקן. נרפות זה כמו שיש לך תמיד תירוץ. למה אתה קצת בסדר? אני קצת בסדר, אבל פעם עשיתי ככה. הנרפים אומר,
הם נרפים מהתורה ומתרחקים ממנה ומכל אלו העוסקים בתורה. למה? כדי שיהיה להם תירוץ טוב, למה הם לא הולכים בדרך התורה? ואז הם נרפים מהם. אין להם את הכוח, ולכן הם גם מאשימים אותם, כלומר שמתרחקים מהתורה ומישראל, בשביל טובת עובדי עבודה זרה. ואלה שרוצים לדאוג לכל הערבים, השמאלנים, הגויים, תמיד אכפת להם, הם יכולים אפילו לדאוג לחתולי רחוב, אבל לא לישראל. הם מאוד דואגים לחתולים, מה מסכן החתול ברחוב, אין לו מה לאכול. הם מוכנים לתת לחיות לחיות על חשבון בני אדם, העיקר שיחיו. איך העולם מתעוות ככה, בגלל, ומוכנים להשקיע בזה הרבה מאמץ. למה כל כך? למה הדבר בתוך הבית לפעמים לא פועל, ואנשים במקום לפעול בתוך הבית, לאחים שלהם, בחוץ הם פועלים טוב יותר. למה זה קורה? כי שמה נדרשת אמת פנימית עמוקה, צריך את הישות שלך. אתה מעדיף לברוח מהעבודה האדם, לא אתם חס ושלום. הנרפים הללו מעדיפים לברוח מהעבודה האמיתית שדורשת את ישותם, ומוכנים לעשות עבודה שהיא חיצונית, אפילו שהיא קשה. העיקר שלא תהיה פנימית, שלא תיגע בנבחי הנפש. לכן הם הולכים נגד התורה, נגד אלה שהולכים בדרך התורה. ולכן הם תומכים בעובדי עבודה זרה, כי זה נוח, כי זה מתאים לחוסר המעש שלהם. ולא מדובר על חוסר מעס פיזי, על חוסר מעס נפשי. ולכן הם יתמכו דווקא בדברים החיצוניים. אותו דבר הם יתמכו בחיצוניות התורה, ולא בפנימיות התורה. למה? כי שם צריך לשנות ממש את הישות. בעת שיבוא פקודה לישראל ויבשו מצרתם, נאמר עליהם, ותאבד כל זכר למו. לא לוותר לאלה, כי הם בוגדנים. וצריך לזרוק אותם ולהקיא אותם מתוך העם. הם אלה שרדופים רק אחרי הפרטיות שלהם, ולא מוכנים לעשות מאמץ בשביל הכלל. זה המין הרביעי של הערב רב. המין החמישי, הענקים. עוד ראש למד א'. ענקים הם מין החמישי, כנגד המלכות של הערב רב. הם מזלזלים באלו שנאמר בהם, והענקים לגרגרותיך. מי הם הענקים לגרגרותיך? הם תלמידי חכמים, מקיימי התורה. הם מזלזלים בישראל. לא רק שהולכים נגדם, הם מזלזלים בהם כאילו הם שום דבר. וכל מי שמזלזל בתלמיד חכם, אין רפואה למכתו. וצריך להיזהר מאוד. זון הולכים ביחד. זירם בן לוק והרפאים, וגומר כי רפאים וענקים שקולים זה כזה. כי הם אלה שהולכים נגד התורה. זה לא רק בשביל עצמם הם הולכים באופן חזק, הם הולכים בדווקא נגד. מי שהולך בדווקא נגד, אין רפואה למכתו. צריך להיזהר מאוד. אלו הם שמחזירים את העולם לתוהו ובוהו. זאת הדבר הוא, חרב בית המקדש, נאמר עליו, והארץ הייתה תוהו ובוהו. כי בית המקדש הוא עיקר העולם וישוב העולם. בית המקדש הפנימי של האדם, זה אותו אני פנימי שבא מתוך הנשמה, שבא לאהבה, שבא להתחברות, שבא לביחד. זה לא יכול לנבוע מדבר חיצוני. זה חייב לנבוע מנקודה פנימית, עמוקה, שורשית, שהאדם מוכן לחדור אליה ולהתעמק בתוכה פנימה. בלי לימוד עמוק, בלי ירידה לשורשים של נבחי הנפש, אי אפשר להגיע לשם. זה לא נמצא על פני השטח. זה לא עשב על פני השטח. זה צריך שורשים של עץ עמוקים פנימה לתוך מעמקי האדמה. אחרת אי אפשר להוציא מתוכנו את העני האמיתי. ואותם ענקים עושים עצמם ענקים, וזה ענקי הגוף ולא ענקי הרוח. או הרוח הגופנית, שהם נקראים לכאורה אנשי רוח, אבל זה רק רוח של הגוף. רוח של העולם הזה. אומר תכף כשיבואו לישראל שהוא הקדוש ברוך הוא, ימחו מן העולם ויובדו אותם אלה שהלכו נגד ישראל. אז ראינו המלאקים נפילים גיבורים, שם בעלי שלטון, בעלי רצון לעוצמה ולעשות להם שם, זה כנגד הגר של הקליפות. והזון של הקליפות הרפאים והענקים, שזה הנרפים והמזלזלים מתוך הציפות, אלה ימחו.
אבל גאולת ישראל אינו תלוי במחייתם של הרפאים והענקים, אלא דווקא במחיית המלאק. למה המלאק? כי הוא הכתר. הוא הכתר, הוא כולל את כל הקליפות כולם, הכל סובב סביבו, כי הוא רוצה להיות הכלל, וצריכים לראות בוודאי שלא הוא הכלל, אלא הכלל הוא ישראל. דיינו, הכלל הוא אותו רצון פנימי של אהבה, ולא רצון של פרטיות. ויש הרבה אגודות למיניהם, צריכים לדעת שהאגודה האמיתית היא האגודה של ישראל. לא המפלגה אגודת ישראל, אבל בהחלט השם הזה, אגודת ישראל, הוא שם אמיתי וחזק לאגוד את ישראל כאגודה אחת. עד לפה לימד אותנו את ה' מיני ערב רב, שזה קשור מאוד למאמר הקודם שלנו, שבורא עולמות ומחריבן. כי בבורא עולמות ומחריבן הוא הראה לנו שני צדדים. זה לא שברא עולמות ויחריבן, כמו שמבין העולם, אומר הזוהר הקדוש, כי לא כך נכון להבין. אלא, בורא עולמות ומחריבן, הכוונה היא שהוא ברא שני צדדים. זה כנגד זה. את עולם החורבן, שהוא מידת הדין, שלא כלולה במידת הרחמים, ואת מידת הדין שכלולה במידת הרחמים, שממנה באו ישראל. ולכן כנגד מבחינת ישראל הזאת, שזה מלכות שעלתה לבינה והתקללה בבינה, וממנה אפשר להפיק את קשר של אהבת השם, כנגדה יש את מידת הדין, שזה העולם החרב, שהיא מידת הדין שממנה באו הגויים. ולכן הגויים מייצגים את חמש הבחינות הללו, שכנגדם אנחנו צריכים להתמודד. והגויים האלה שהם מחוץ עלינו, הם מייצגים משהו בתוכנו אנו, שאותו צריך לתקן, כדי שבחינת ישראל, שנמצאת בנו כפוטנציאל, תוכל לעלות ולצמוח מתוכנו. כי המלכות שעלתה לבינה, יכולה לרדת מבינה ולהיפרד עוד פעם למידת הדין, אם ניתן לשליטה הזאת של הערב רב לשלוט בנו. לכן כשאמרנו, יש מידת החורבן ומידת הקדושה, בוא אומר, אני אספר לך מהי מידת הדין הזאת שנקרא, הוא מחריבן, אותם עולמות שמחריב. זה החורבן. החורבן זה אי מיני ערב רב הללו, שזה הביטוי של הרצונות שבאדם, שלא נותנים לו לבנות באופן ראוי את העני האמיתי שלו. מי הוא העני האמיתי שלו? זה בית המקדש שבתוכו. ויכול להיבנות על ידי המשיח. לכן במאמר הבא, הוא מספר לנו על בית משיחין, כך נקרא המאמר, והמאמר הבא, שמתחיל ברש למד בית, אנחנו מתחילים אותו קצת היום, אבל המאמר הזה של בית משיחין, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, הוא מאמר אחד מיני מספר מאמרים שיש על משיחין בזוהר הקדוש, שלאט לאט אנחנו נבנה את התפיסה הנכונה, היום ניתן רק את ה... לא היום, בשיעורים הבאים, ניתן את השורש של התפיסה הזאת, יש לזה חשיבות מאוד גדולה, להבין גם את הקשר שלהם למשה רבנו, ולהבין שבלי פעולה של משה רבנו, הם לא יכולים לבוא לידי ביטוי אמיתי, אבל זה נדבר בשיעורים הבאים. בינתיים היום, רוצה לספר לנו קצת, עוד פירוש על אלה תולדות השמיים והארץ בעיברם, למרות שלמדנו כבר, שבעיברם הכוונה בהי ברעם, באותה הי זהירה, שמלכות עלתה לבינה, ומזה צריך לברוא את העולם האמיתי, את עולם התיקון. אומר לנו פה עוד פירוש. הוא אומר כך, פירוש אחר, על הכתוב, אלה תולדות השמיים, אשר אלה פוסלת הראשונים, היינו, לאלו שנאמר בהם, אלה אלוקיך ישראל, שהוא חטא העגל. והיום שימחה בו הקדוש ברוך הוא את חטא העגל, הרי הוא כאילו באותו יום עשה הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ. השמיים היא התכלית של האדם. הארץ זה הרצון של האדם. האם הרצון נמצא בתוהו ובוהו או לא? התשובה היא, זה תלוי. אם אתה פועל כנגד חטא העגל, מה הוא חטא העגל? שהערב רב, אותו המלא שלמדנו, התפיסה שלהם, אלה אלוקיך ישראל. בלי מי, רק אלה מהשם אלוקים, שהאלה זה הרצון לקבל לעצמו. שזה בחינת השור. מה דרך התיקון של אותו עגל? תבוא האם ותקנח את צועד בנה. דהיינו, תבוא הפרה, הפרה האדומה, שזאת חוקת התורה. למה נאמר זאת חוקת התורה? אומר זאת, שזה בחינת השכינה הקדושה. חוקה, ואין לך רשות לערער, אחרי עדיין אתה צריך לקבל אותה, באמונה שלמה. שהיא פרה אדומה מלשון אדמה לעליון. שאדם צריך לפעול עם מלכות שהתקללה בבינה, כי בינה היא האדמה לעליון. ולכן היא התיקון הראוי. אם אדם לא מוכן למחות את חטא העגל, או אם לא ימחה חטא העגל, שהיא הרדיפה אחרי עבודה הזרה של אני החשוב, הרצון שלי והתשוקה שלי החשובה, שבלשון העם, אם אני נהנה מזה זה טוב, אני צריך לרדוף אחרי התענוג האישי והפרטי שלי, אם אלה האלוקים שלי, אז נגד זה
אני צריך לצאת. ואם זה לא ימחה ממני, אני לא אוכל לבנות את העני האמיתי. אי אפשר לבנות עני אמיתי, עני של שיתוף, עני של אהבה, מתוך רדיפה אחרי סיפוק אישי. אין אפשרות כזאת. לכן צריכה לבוא האם, דיינו פרה אדומה, התפיסה הזאת של אמונה שעליה ויתרו ודרכה לבנות את העני האמיתי. לכן ביום שנמחה אותה, אז היא ברור, שמיים וארץ חדשים. כי בעת האור יהיה הקדוש ברוך הוא בזיווג עם שכינתו. והעולם מתחדש, כי אין אפשרות לעשות זיווג, שדיינו קשר, ייחוד, בלי שנוותר על הסיפוק האישי, בלי שנשחט, או בלי שנעקוד, כדי לשחוט את יצחק שבתוכנו. כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה, וגומר, זה ביום עשות. מה זה ביום עשות? את השמיים ואת הארץ, דיינו שיתחדש העולם, העולם הפנימי של האדם. רש למד ג' אומר לנו, בעת ההוא הוא יצמח וגומר כל עץ נחמד, אבל מקודם לכן, מטרם שנמחה את חטא העגל, מה יהיה? אינו יורד מטר התורה שהוא זעיר אנפין, לזריעת נשמות ישראל. דיינו, יש לנו עבודה מקדימה לכך שאור התורה, שהוא תרי"ג פקודין, ירד אלינו. ולמה לא תופסים את אור התורה ממש? למה האור לא גלוי, למה אין גילוי פנים בעולם? למה יש הסתרה כל כך גדולה? מכיוון שעדיין לא תיקנו את חטא העגל לגמרי. אז אין זריעת נשמות ישראל. שמה זה נשמת ישראל? נשמה זה תענוג מהאמת. וישראל זה ישר כל. אין תענוג מהאמת של ישר כל. אז ממה מתענגים? מסיפוקים אישיים. לפעמים יש לנו נגיעות, יש איזה שם משמעות ישראל שבאים לעולם, יש לאדם רגעי חסד כאלה, אבל הוא לא חי באופן רגיל באופן זה. וזה התפקיד שלנו, לדאוג לכך שזה כן יהיה. לכן הוא אומר, תראה, אני מתאר לך את שני המצבים. מצב שבו מוכרים את זכר המלאק, סליחה, שמוכרים את חטא העגל, מצב שלא מוכרים. כשלא מוכרים, אין אפשרות לקשר עם השם, אין אפשרות לאור התורה להתפשט בך. וישראל אדומים לעצב השדה ואילנות אינם צומחים. בסוד הדבר, בכל שיח השדה תרם יהיה בארץ. בכל עצב השדה תרם יצמח. למה? משום שאדם אין לעבוד את האדמה. מי זה אדם? אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם. אדם זה מבחינת ישראל. אדמה, או אדמה, היינו בית המקדש. זה האדמה. לעבוד היינו עבודת הקורבנות, שכאשר אדם מוכן להקריב את הדומם צומח חי, זה מקרב אותו לצד האדם שבו, ורק עם צד האדם שבו הוא יכול להתקשר בקשר של אהבה לבורא. אם כך, למדנו היום, לסיכום, עלי מיני ערב רב, שהם מתקשרים למאמר הקודם כדי להראות לנו מה זה עולם חרב. ואתה בא ומספר לנו מה התנועה שצריך לעשות כנגד הערב רב, שעיקר התנועה היא למחות את חטא העגל, שחטא העגל הוא הרדיפה אחר התענוג האישי והסיפוק האישי, ולבנות את בחינת האמונה. אז יבנו ארץ ושמיים חדשים, ונוכל לבנות את העני האמיתי שלנו, שהוא בית המקדש. איך זה קשור לבית משיחים? הוא עוד לא אמר. שהוא רבה, בעזרת השם נדבר על בית המשיחים ותפקידם, והקשר שלהם למשה רבנו, כדי לבנות את אותו עני אמיתי, שהוא יהיה כנגד העולם החרב. כי בונה עולמות, בורא עולמות, זה מה שאנחנו רוצים לבנות עכשיו. ומחריבן למדנו, אבל עכשיו נלמד, בעזרת השם במאמר הזה, מהו אותו דבר שצריך בעזרת השם לבנות. עד כאן היום, תודה רבה.